שני חולי קורונה נוספים התגלו היום בישראל, שניהם חזרו בשבוע שעבר מאיטליה. אחד מהם מתגורר באשדוד, אחד ברמת גן. הם מצטרפים לעוד 9 בני אדם שנדבקו בקורונה ומאושפזים במתחם הבידוד בבית החולים תל השומר. 5 מהם חולים, 4 נשאים. אמש סמוך לחצות הגיעו עוד 3 חולים. גם 3 חזרו מאיטליה בימים האחרונים. חלקם מגלים סימנים וסימפטומים של שפעת קלה, נקרא לזה. החום עולה בעיקר לקראת שעות הערב. הם מרגישים כאבי שרירים, חולשה כללית, חוסר תיאבון, קצת צמרמורות. לא מעבר לזה. באתר משרד הבריאות מפורטים כל המקומות ששהו בהם. כל מי ששהה במרחק של פחות משני מטרים מהם, ליותר מ-15 דקות, מתבקש להיכנס לבידוד. כרגע בארץ נמצאים בבידוד 6,700 בני אדם. כולנו רואים וחוששים שבהחלט הפצה של המחלה בקהילה היא השלב הבא, ובהתאם אנחנו נערכים למספרים עולים של חולים בארץ. ובעולם נדמה שהתמונה הזאת של שר הפנים הגרמני נמנע מללחוץ את ידה של קנצלרית גרמניה אנגלה מרקל, משקפת היטב את השינוי הדרמטי שחולל נגיף הקורונה, שמירה קיצונית על היגיינה ועל חוסר מגע. מספר המקרים שהולך ועולה בבריטניה והגיע ל-40 חולים, הביא את הממשלה לנקוט את מדיניות הבידודים, שעל פי ארגון הבריאות העולמי היא המדיניות האפקטיבית ביותר נגד התפשטות הנגיף. We are in a position to take the steps that will be necessary to will be reasonable will be possible to contain the spread of the disease. אפילו באיראן מודים כבר בעלייה במספר החולים והמתים, שיעור התמותה שם הוא מהגבוהים בעולם עד כה. אפילו חבר משלחת של ארגון הבריאות העולמי לאיראן נדבק בקורונה. A WHO staff member in our Iran country, of course, has now tested positive for COVID-19, and he has mild disease. באיטליה ממשיך לטפס מספר הנדבקים וגם מספר האנשים שעוברים לבידוד. In the last 24 hours, there were almost 9 times more cases reported outside China than inside China. The epidemics in the Republic of Korea, Italy, Iran and Japan are our greatest concern. חברת נייק סגרה את המטה המרכזי שלה בהולנד בעקבות התפשטות מהירה של הנגיף ברחבי היבשת. בקוריאה הדרומית דחו את פתיחת בתי הספר ואירופה כולה מתכוננת להכיל את הנגיף. עשרות אלפים ברחבי העולם התבקשו לשבת בבידוד. מספר המדינות בהן התגלו מקרים הולך ועולה. לרשימה הצטרפו היום פורטוגל, ירדן, לטביה ומדינות באפריקה.